ערב טוב, שלום לכולם. אני סמי אבו שחאדה, אני הולך להיות המנחה שלה, של הדיון שלנו הערב. ואני מניח שקנו פה את הקרקע מכרמי ג'באלי, כי לפי, לפי הדוקטורט של מרק לוין, טקסט שכדאי להכיר על ההיסטוריה של יפו ותל אביב, הוא אומר שאת החלק הזה של שדרות רוטשילד קנו ממשפחת ג'באלי בזמנו והיה פה כרם, זה נקרא כרמי ג'באלי, האזור שבו אנחנו יושבים. אני מניח שבזמנו לא הייתה בעיית חניה, גם, לא, גם לא פקקים על, ה, על הדרך. אני שמח ש, שיש מקום לפחות בינתיים, עד, ש, עד שיוחלט אחרת במדינה הנאורה והנפלאה שלנו ש... שעדיין יש איזשהו מקום שאפשר לנהל בו שיח פוליטי שהוא שונה מה... מהקונסנזוס, שהוא מחוץ למסגרת של הקונסנזוס. אני לא יודע אם כולכם שמעתם שאת הנושא של מדינת כל אזרחיה, את החוק ש... שבל"ד ניסתה לקדם כ... כל... למדינת כל אזרחיה, זה לא שלא לא קיבלו את החוק, זה ש... פשוט לא, לא, לא אפשרו דיון, בכלל להעלות את זה לדיון כדי לשמוע בכלל מה הם חושבים, למה, למה הם מתנגדים לדמוקרטיה, כדי שבכלל נבין מה רע ברעיון דמוקרטי שאולי יכול לפתח ולתת מקום יותר טוב לכולם. אז בכלל זה לא עלה לדיון ואני שמח ואני רוצה להודות קודם כל לצפריר למנהל של קרן רוזה לוקסמבורג ש... שמסכים לתת לנו מקום לנהל בו איזשהו דיון פוליטי אחר, שונה ממה, ממה שהקונסנזוס יכול לאפשר. ודיון שלנו, כמו שכולם יודעים, על מדינת כל אזרחיה, הרעיון המרכזי של בל"ד, מאז שהוא קם הבלד, באמצע שנות ה-90, זה, זה הרעיון המרכזי, זה המוטו של בל"ד, שאנחנו חושבים שדרך אגב, שזה, שזה טוב לכולם. זה לא שאנחנו בעד מדינת כל אזרחיה, כי מדינת כל אזרחיה טובה למיעוט הפלסטיני בישראל. אנחנו בבלד חושבים שמדינת כל אזרחיה היא רעיון טוב וחברה יותר דמוקרטית ויותר שוויונית ויותר טובה לכולם. רק שהרוב כנראה לא כל כך מסכים איתנו בעניין הזה. ואנחנו נעשה את הדיון, ונתחיל עם דוקטור ג'מאל ואחר כך נעבור לפדיע. יציגו אותם כל אחד בתורו. דוקטור ג'מאל זחאלקה הוא יושב ראש בל"ד והוא חבר כנסת מוכר והיום הוא היושב ראש של הרשימה המשותפת והוא האיש, סיעה, סיעת הרשימה המשותפת. זה רק עם הרוטציה. הוא יושב ראש סיעת הרשימה המשותפת, הוא האיש מאחורי החוק, הוא יספר לנו ישתף אותנו על מה הבעיה בחוק הזה, מה טוב בחוק הזה ולמה לא היה אפשר להביא אותו בכלל לדיון בכנסת, מה מנע מלהביא הצעת חוק בכלל מאפשרות לעלות לדיון בכנסת. תפדל ג'מאל. אני אמת רואה את התמונה של רוזה ליקסנבורג, רק עכשיו שמתי לב שהתמונה שלה ואני נזכר במכתב שלה ללנין, כשהיא ביקרה את אחת המחשבותיו הטיפשיות של לנין, והיא כתבה לו, הרעיון הזה הוא פרי המחשבה, העקרה של שומרי החומות. ואני חושב שרעיון של מדינת כל אזרחיה הוא פרי המחשבה הפורה של הורסי החומות. והאמת היא שאנחנו... לא חשבנו אף פעם להציע חוק מדינת כל אזרחיה, אנחנו חשבנו על מדינת כל אזרחיה בתור רעיון, בתור פרויקט, ויותר מכל בתור מצפן שמתווה את המחשבה הפוליטית של תנועת בל"ד ושל האנשים ש... ושל הספירה הפוליטית והאידיאולוגית מסביבה. הרעיון לחוקק חוק בא לאחר שעלה חוק הלאום הנוראי. עוד לא היה חוק כזה בארץ, אני חושב, אני אתייחס אליו בכמה מילים, כי עוד פעם נתניהו, אני גם מספר לכם קצת פוליטיקה, מה הולך מאחורי הקלעים בעניין הזה. אבל אנחנו הצענו את ה... בעקבות הצעת חוק של חוק הלאום, הצענו את חוק מדינת כל אזרחיה, כתבנו אותו, והוא היה בעצם, הוא לא תשובה לחוק הלאום, אבל הוא מציב אלטרנטיבה לפוליטיקה הקיימת. הצעת החוק שקדנו עליה הרבה וחשבנו, גם התייעצנו עם עדאלה בנושא הזה, עם כל מיני אנשים, שמענו רעיונות ואנחנו בסופו של דבר נושאים באחריות על מה כשכל מה שכתוב בה, בהצעת החוק. אני, ברשותכם, היות ואתם שמעתם הרבה על הרעיון של מדינת כל אזרחי, אני אגיד מה כתוב בהצעת החוק. אני אני חושב, סמי, שכדאי שאנשים יקראו אותה ויראו אותה, כי יש בה כמה דברים חשובים. ה... הליבה של הצעת החוק היא שהמדינה שייכת לכל אזרחיה, היא מדינה לכל אזרחיה, המשטר בה הוא משטר דמוקרטי, כי יכולה להיות מדינת כל אזרחיה שהיא לא דמוקרטית. אמור לב המדינה. לא. אבל זה בעיקרון זה יכול להיות. אני אתייחס לזה יותר מאוחר. אבל המדינה היא מדינת כל אזרחיה, המשטר בה הוא משטר דמוקרטי, ותוך הכרה, אנחנו מדברים על מדינת כל האזרחים, תוך הכרה בקיומם של שתי קבוצות לאומיות, היהודית והערבית בארץ. הצעת החוק מדברת על הפרדת דת ממדינה. שזה לא קיים ב... אצל כל ה... אני חושב שאין חילוניות ישראלית, אני חושב שכל ה... קשה מאוד לראות קבוצה חילונית רצינית בארץ, כי אין חילוניות בארץ אם המדינה היא לא מדינת, מדינת כל אזרחיה. לכן המחשבה של הפרדת דת ממדינה היא לא תמימה כל כך. כאשר אתה מדבר על הפרדת דת ממדינה, ואם אתה רוצה ללכת עם זה עד הסוף, אתה קובע שהמדינה היא לא מדינה יהודית. והטענה שלנו בבל"ד, שאנחנו המפלגה החילונית היחידה בארץ, היחידה, ואני מתעקש על זה, ואני תביא לו עוד מפלגה חילונית, כי לא יכול להיות מדינה, מפלגה חילונית בלי הפרדת דת ממדינה. וכאשר אתה מגדיר את המדינה כמדינה יהודית בכל פורמט שהוא, מפורמט של מרץ עד המפורמט של הבית היהודי, בעצם אתה קושר את הדת למדינה. ותמיד אמרו שבהיסטוריה של הארץ, הביתו של יוסף בורג הוא ליד בית ראש הממשלה, כי זה כאילו תמיד יש את הקשר הזה ב... במבנה המשטר, גם באידיאולוגיה עצמה זה, אני לא רוצה להיכנס לזה יותר מדי, אם אתה עושה אה, חוקר אה, ציוני, אדם עם, עם מחשבה ציונית, גם אם הוא השמאל הציוני, ואתה אה, שואל אותו ושואל אותו ושואל אותו, למה, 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 למה הוא חוזר לתורה, קושאן התורה. שען בסופו של דבר הוא לא יכול למצוא את, הריזן, את, את סיבת ה את ריזן deter של המדינה הישראלית יהודית בלי לחזור, ל, בלי לחזור לקושן התורה ולהבטחה האלוהית וזה אני קשה מאוד גם לבנות חילוניות על המסד האידיאולוגי הזה אבל גם לא רק בתפיסת ההיסטוריה ובסיבת הקיום, אלא גם במבנה המשטר המוצע. בכל מבנה משטר מוצע בישראל הוא מבנה משטר שקושר את הדת למדינה, והוא לא חילוני אפילו במידה הכי מינימליסטית. אומרים שהחילוניות ההודית היא המינימליזם של החילוניות הכי מינימלית שיש. התפיסה של מפלגת הקונגרס ההודית, כי אנחנו תמיד מביאים דוגמאות מהמערב, כדאי קצת להסתכל על המזרח גם, יש ניסיון עשיר לא פשוט בהודו, ושם ההגדרה הפשוטה של החילונית היא שונה מהחילונית הצרפתית, שאומרת שהמדינה היא נוטרלית בין הקבוצות הדתיות. כלומר, המדינה היא לא שייכת לאף קבוצה. אנחנו באים ומציעים להם את ה... את ההצעה הפשוטה הזאת. אני זוכר שפעם פרופסור בן ששון, כשהוא היה יושב ראש, הוא היה נשיא האוניברסיטה העברית וגם היה חבר כנסת מטעם קדימה ויושב ראש ועדת חוקה, הוא חלם לעשות חוקה לישראל והוא כמובן רוצה להשתייך לעולם הנאור וה, וה, והפתוח וה... המערכים אוניברסליים, ואז הוא כל פעם אמר, אני מציע הקדמה לחוקה הישראלית, והוא הביא הקדמה של החוקה הקנדית והחוקה הזאת, ופעם אחת הוא עמד בכנסת והקריא את ההקדמה של החוקה ההודית. אמרתי לו, עמדתי אחריו, יש לנו נאומים בני דקה, אמרתי, אתה לא יודע מה אתה מדבר, <laughs> תסלח לי. אני מסכים למה שאתה אומר. אתה מסכים למה שאמרת? <laughs> אני חותם על זה. אתה לא שייך לנאורות ההודית. אתה לא שייך לתפיסה של מפלגת הקונגרס. אתה, החברים שלך, מהימין ההודי, שרוצה להפוך את הודו למדינה הינדית, כמו שישראל היא מדינה יהודית. ולכן הם אוהבים את ישראל. רואים בה דוגמה. דופקים את המוסלמים כמובן, ישראל דופקת את המוסלמים. ודבר שני, היא מדינה יהודית, גם אם ישראל מדינה יהודית, אז היא דוגמה טובה להיות, שהודו יכולה להיות מדינה הינדית ורוצים לחקות את זה. ולכן, אז אני חושב שיש לה, בנוסף לעניין הלאומי ועניין הדמוקרטי ועניין שוויון האזרחים, גם עליה את עניין החילוניות אני רוצה להפקיע מהסמול הציוני ולהלאים אותו ולהגיד שאין להם, הם לא חילוניים. התפיסה החילונית היחידה היא תפיסה של בל"ד. אני לא רואה משהו אחר. לא תפיסה של בל"ד כבל"ד, אלא תפיסת מדינת כל אזרחיה. אם מפלגה אחרת תאמץ, אתה לא יכול להיות להביא להפרדת דת ממדינה בלי שהמדינה, בלי שתהיה הפרדה של דת ממדינה. אתה לא יכול לעשות מדינה חילונית בלי הפרדה. אין, אין דבר כזה, אין חיה כזאת. ולכן זה, זה נושא חשוב, וזה אני חושב שאחד הפתחים שבהם אנחנו יכולים לדבר אל ליבו של חלק מהציבור הישראלי, שאיך אומרים, יש לו self-image של חילוני, ציבור חילוני, ואני אף פעם לא זלזלתי בסלף self של בני אדם. אני לא אף פעם לא זלזלתי, כי אנשים לא אוהבים לשנות את הסלף אמג' שלהם. אני, לכן זה אחד העקרונות החשובים ביותר של הפרדת דת ממדינה. אני שוקד על הצעת חוק חדשה של הפרדת דת ממדינה, כלומר עוד חוק עצמאי רק על הפרדת דת ממדינה. יש לי קצת ויכוחים עם כל מיני גורמים בנושא הזה, גורמים, גורמים يعني, מה, מהטובים <laughs> <laughs> מהטובים שאומרים אולי כן, אולי לא, יש פה... אני, אני, אבל אנחנו עקרונית, במצע הפוליטי של בלאד ובהצעת החוק הזאת, אנחנו עמדנו על הפרדת דת במדינה, שהיא אחד העקרונות החשובים ביותר. אנחנו לא, לא מדברים על זה מספיק, אבל מדינת כל אזרחי היא מסד לחילוניות, לתפיסה חילונית ולתפיסה של ולמבנה משטר ש, שמפריד דת מדינה, שהוא כל כך כל כך חשוב בארץ. דרך אגב, במאמר מוסגר, שהפרדת דת ממדינה היא לא רק להגן על הציבור מהמדינה, היא גם להגן על הדת מהמדינה. כלומר, המדינה משתמשת בדת ואין את העצמאות ויש לך את האנשי הדת מטעם וכולי וכולי וכולי. אני חושב שגם לשני הצדדים בסופו של דבר זה עושה טוב. זה לא לפגוע בדת. זה שאנחנו לא מהחילונים נוסח טומי לפיד ואלה ששונאים את הדת ושונאים דתיים. אין לי שום בעיה עם אנשים דתיים. ואני חושב שהאנשים הכי מוסריים בכנסת, במחנה האחר, הם הדתיים דווקא, לא האנשים הלא דתיים. אני, אני, אני לא שמעתי מילת גזענות מאחד כמו משה גפני ואיציק כהן מש"ס. אתה לא תשמע מהם, אפילו בניואנס. מהשמאל הציוני אתה כל יום שומע, אפילו מאנשי מרץ. זה לא... אז זה לא ביג דיל. כלומר, דתי-חילוני זה לא... המוסר והתפיסת העולם, זה לא מתחלק ככה, דתי או לא דתי. יש אנשים דתיים שהם אנשים מוסריים ולא גזענים לעילא ולעילא. זה העיקרון אחר, שני לעניין של מדינת כל אזרחיה. אנחנו בתפיסה של מדינת כל אזרחיה, שמושתתת על זכויות אזרח כאדם ועל האוטונומיה של בן אדם כבן אדם, על המסד הזה בונים את, ה את העניין של הזכויות הקולקטיביות. מדוע? את הזכויות הלאומיות והזכויות התרבותיות והזכויות הדתיות של הקבוצות בתוך. אנחנו לא חילוניות של אטומיזציה של בני אדם, כל אחד, אלא גם רואים שזה. משום שהתפיסה הדמוקרטית המודרנית, אנחנו רואים את זה הרבה אצל אלן טורן, הצרפתי אבל גם אצל אחרים אומרת שהזכויות הקולקטיביות הן חלק מהזכויות האדם הפרט כי אחת מזכויות האדם בנוסף לזכותו לחירות וזכותו לחיים וזכויות אחיק היא הזכות להשתייך לקבוצה אתה לא יכול לשלול מאדם את ה... בארץ ניסו דרך אגב כל הזמן כל הזמן מה שעשו אתם לא שייכים לעם הפלסטיני אתם לא פלסטינים, אין לכם זכות, כלומר הזכות להשתייך לקבוצה, ניסו לשלול מאיתנו, את, עד עכשיו שוללים מאיתנו, דרך אגב, ה, ב, במשטר הקיים אה, נעשה מעשה אקטיבי לשלול מאיתנו את הזכות ל, להיות שייכים אה, לקבוצה תרבותית ולקבוצה אה, לאומית, על כל המשתמע מכך. אה, ה, לכן אנחנו מדברים בהצעת החוק, היא כוללת את הזכויות ה... את האוטונומיה התרבותית של המיעוט ואת המעמד דרך מעמד השפה הוא מעמד שווה, שתי שפות עברית וערבית הן שפות רשמיות במדינה. כך אנחנו קבענו, לא כמו, איך אומרים, מעמד מיוחד. זה, מה זה מעמד מיוחד? זה אין לך לח, שום מעמד. זה, אין, אין כלום, אין כלום. אה, כפי שנקבע בהצעת חוק הלאום החדשה. ולכן הקבוצות, הזכויות הקולקטיביות הן חלק מהזכויות ה... של האדם וחלק מהתפיסה של מדינת כל אזרחיה כי כל מיני אנשים, בעיקר אנשים שהשכלתם הפוליטית מוגבלת, טוענים אתם באים, אתם מדברים רק על זכויות אינדיבידואליות של בני אדם ואתם אין זכויות לאומיות או תרביות למיעוט הערבי וכל נושאים נאום ארוך ארוך מאוד, פשוט בתוך אה, חוסר ידיעה, וחוסר ידיעה היא ארגומנט מאוד חלש דרך אגב. כלומר, אה, כשאתה לא יודע, זה ארגומנט מאוד חלש. הוא אומר, אני לא יודע. לא יודעת, בסדר. אז, <laughs> אה, ולכן אני חושב שזה חשוב מאוד לדבר על זה שמדובר בזכויות אה, פרט וזכויות קולקטיביות. המשטר במדינה, למי שייכת המדינה, היא משייכת לכל האזרחים. נקודה. אני לא רוצה להתעמק, להיכנס יותר מדי בפרטי ההצעה, המשטר הפוליטי בישראל הקיים ידוע לכולכם, אין טעם להיכנס ולהרתח מה קורה פה, רק אני אוסיף כמה הערות, אחת מהן שהמשטר היה ידוע לפני שקמה מדינת ישראל. אלף כותבת חנה ארנדט מאמר חשוב מאוד בעקבות ועידת בלטימור, בלטימור הוא בית מלון בניו יורק שבו התקיים הקונגרס הציוני שהחליט על, דרך אגב לא על מדינה, אנחנו אומרים הוא החליט על מדינה יהודית גם במערב וגם במזרח ירדן, כלומר גם מזרח ירדן, על כל מה שהם קראו ארץ ישראל, כלול, כולל מזרח ירדן, מדינה יהודית. הם לא החליטו מדינת, הם הח, החליטו על הקמת מדינת חסות בריטית, שנקרא commonwealth. Uh, ואני, היה לי שיחה עם בני בגין, אמרתי, אתם החלטתם על מדינה עוד בשלושה... הוא לי, מה זה מדינה? הם לא רצו מדינה, הם רצו להקים commonwealth! <laughs> זה כל כך, עדיין הוא כאילו הוויכוח הוא הקרה אתמול. إبغى كيلو كإله كخلطات تلاقيهم، أبغى زي زي مدينة يهودية بصفة الدوار. يعني بلي تحت خصوت بريطان أبغى المدينة يهودية. بعذب حنا ارنت كتبة معمار خشوف، ومرت ما عم تشوفها أرتس. إيش نعم عمري مشلا؟ إيش هو اللي إلا؟ ما يكره لتشوف هالأرتس فلسطيني عمها مدينه يهودية. ترى يتم عود، ما تعصوا. يقتصون مدينة يهودية. איך תעשו מדינה יהודית? אתם תוכלו, תוכלו לעשות מדינה יהודית באחד משניים, או שתעשו טרנספר ותשנו את הדמוגרפיה, ואז תהיו רוב ותוכלו לעשות מדינה יהודית, או תשללו זכויות מהפלסטינים ותקימו משטר מיעוט שבו יש שני סוגים של אזרחות, אזרחות ליהודים, סוג א' שהיא הקובעת, ואזרחות סוג ב' לערבים זה. זה עוד לפני שקמה המדינה זה ניתוח אפריורי של התפיסה של מדינה יהודית ואתם יודעים שהציונות עשתה את שניהם גם אפרטהייד וגם טרנספר גם אזרחים סוג ב' וסוג ג' וסוג ד' וגם טרנספר וגם אנשים בלי אזרחות בכלל זה... כי המשטר של 50 שנה, מה שקרה בגדה, זה אנשים בלי אזרחות, זה המצב ה... כן. אוקיי. אז אני חושב שמה שכתבה חנה ארנט הוא חשוב, כי הוא בעצם התפיסה לפני הניסיון. כי אחת הבעיות שלי בוויכוחים שהיו לי ההיסטוריים עם השמאל הציוני, אמרו לו, זה יכול להיות אחרת. תמיד אומרים, יכול להיות אחרת. כי uh, עשו ככה ועשו זה וסטו מדרכה של הציונות וזה יכול להיות אחרת. לא יכול להיות אחרת. חנה ארנד, דרך אגב, שהיא לא הייתה אנטי ציונית, אבל היא הגיעה למסקנה uh, שאני חושב שצריך לחזור אליה, ואני הצעתי למוסי רז, אמרתי לו, אתה רוצה לדבר איתי? בוא נדבר בשפה כזאת. כזאת, אני מוכן לדבר איתך. הוא אמר, אני אחשוב על זה, אני חושב שייקח לו הרבה זמן לחשוב. Uh, והיא אמרה, סטייטהוד יהודי בפלסטינה זה דבר מסוכן מאוד זה מסוכן ריבונות זה דבר מסוכן מה שאנחנו צריכים לשאוף לתפיסתה זה פיפולהוד, לא סטייטהוד כלומר להיות עם לחיות כעם, כקבוצה לאומית ובזה גם היא הייתה קשורה אתם יודעים למאגנס וכל האנשים שחשבו שצריך מדינה דו-לאומית בארץ, שדרך אגב היו מוציאים אותם מחוץ לחוק היום. הם, אני אמרתי להם בכנסת, אם היה פרופסור מגנס או מישהו אחר היו תומכים את לו, אתה מחוץ לחוק, כי אתה לא מכיר, שולל את קיומה של מדינת ישראל כמדינת העם היהודי. אני רק ברשותך סמי, נסחפתי בדברים ולא סיפרתי את הסיפור הכי חשוב בסרט. שאני אספר לך זה את ה... לא הפי-אנד, אבל ה... <laughs> הדבר הכי מעניין שקרה איתנו זה מכתבו המנומק של היועץ המשפטי לכנסת, שעל פיו החליט יושב ראש הכנסת אדלשטיין, הוא לא על פיו, הוא החליט לפני כן, הוא, הוא החליט ואחר כך ביקש נימוקים להחלטתו. כי אני רואה את אדלשטיין במו עיניי, הוא רואה את זה, וואלה, איזה חצופים אלה. רוצים שאני יהיו כמוני ככה בארץ כמוני כמוהם איזה מין חוצפה זאת הבלד הזה איזה מין חוצפה זו, מאיפה יש לך את החוצפה הזאת להיות, לדרוש להיות כמוני אתה, אתה, רוצ, אתה רוצה להיות כמוני ואתם חושבים שרק הוא חושב ככה הוא לא רק הוא חושב ככה כמעט כולם לא חושבים ככה ואז מילת המפתח זה מסמך שכדאי שכל אחד ישמור בבית אצלו. המסמך הזה שכתב היועץ המשפטי לכנסת והוא לא ממציא דברים, הוא כתב על פי שיטת המשטר הישראלית מה שאמרו בבג"ץ, מה שאמר היועץ המשפטי, מה שאמרה יוע... נציגת היועץ המשפטי בזמנו והוא אומר מילת המפתח היא עדיפות. אלי, אתם לא מכירים בעדיפות, הוא משתמש במילה עדיפות, לא, זה לא הפרופגנדה שלי, זה לא דמיון מזרחי או משהו כזה, זה, זה כתוב במסמך, דוקומנט, דוקומנט רשמי, הוא אומר, הצעת החוק הזאת באה בא לשנות את ה... אה, יש לך את זה, אני, אני, אני צריך משקפיים, אז אני אקרא לכם אותה. היא חשובה כל כך, חשבתי שאתה תקרא אותה, אבל... אה? תקרא, זה יתן לנוח קצת. בשפה משפטית. מבלי לגרוע ממחויבותה של מדינת ישראל לשוויון לכל אזרחיה במישור זכויות הפרט, הלאה הלאה, סעיף 75 על יסודו בעצם בוטל או נמנעה הגשתה של הצעת החוק של זחרפה. נועד להגן על מעמדה של ישראל כמדינתו של העם היהודי, וזה מודגש בכל הדגשה אפשרית, אשר מוקנית בה עדיפות במישור הקיבוצי ללאום היהודי. כלומר, הבעיה היא מלא עדיפות. אתה לא מכיר בעדיפות. יש עוד, יש עדיפות לעברית, עדיפות ל... כן, כן, אחר כך הוא מפרט את העדיפות, כן. העובדה שאתה אומר שערבית ועברית באותה שפה זה... לשלול את קיומה של מדינת ישראל. אתה צריך להכיר, ככה נדרש להכיר, בנחיתות שלך מול העדיפות של העם היהודי. עכשיו, זה אני ר... שמעתי ב-2003, וחשבתי שאני טועה, לא שומע טוב. 2003, בבג"ץ של, של, של פסילת בל"ד, טליה ששון, ראש הקרן החדשה, היום, והיא... משה מרץ ומנציגי הנאורות הישראלית עמדה כנציגת היועץ המשפטי בבג"ץ והיא אמרה את המשפט הבא בל"ד היא מפלגה מסוכנת כי היא דורשת שוויון מאה אחוז כן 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 אני יש לטענתים אני אשלח לכם את זה זה נמצא בפרוטוקולט טליה ששון כנציגת היועץ המשפטי טליה ששון כפקידת ממשלה, כנציגת הפרקליטות, היא בעצמה באה לטעום בבגץ. רובינשטיין, רובינשטיין לא בא, היא באה והיא אמרה ש... תנו לי גם רק לגמור את הרעיון בקצרה. היא בעצם אמרה, דרישת השוויון 100% היא לשלול את הפריבילגיות שניתנות ליהודים במדינה היהודית, ובמדינת היהודים. שכל הקשור לקרן קיימת, סוכנות יהודית וכל מיני דברים, חוק, ה... חוק השבות ו... ודברים אחרים. אז עמד יוסף ג'בארין אמר לה, אבל יש אנשים באקדמיה, פרופסורים, שדורשים מדינת כל אזרחיה ושוויון מאה אחוז. אז היא עמדה וענתה לו, אין לי שום בעיה עם זה. אם מישהו באקדמיה הוא כותב מאמרים או כותב ספרים על זה, אנחנו לא מונעים ממנו. باياشلانو باياشلانو شي اعطى عمزي راس لكنيست. لك اختي اتزكرت سنون. مازي؟ باياش لا يمشي لك اختي اتزكرت سنون. راس عمزي لكنيست مش تماش باباماش لكنيست باميمونش لكنيست كدي لي ليكادم اترعيونها زي شوليل المدنات اسرائيل كيمدينه يهودي. دير خاقاب فدي تكيف יסביר לכם בלשונו המשפטית המנומקת מדוע החוק הזה, הם שללו, מנעו אותנו מלהגיש את החוק של מדינת כל אזרחיה, שזה שערורייה בפני עצמה, זה חוק דמוקרטי לעילא ולעילא, הם פשוט אומרים, הדמוקרטיה מחוץ למשחק, אתה לא יכול לדרוש שוויון מלא, זה לא חוקי לדרוש שוויון. זה טרור השוויון. בדיוק, טרור השוויון. טרור השוויון, ואז, ואז, ואז על סמך משפט בתקנון הכנסת שאומר שאפשר למנוע חוק אם הוא שולל את קיומה של ישראל כמדינת העם היהודי. ואנחנו לא שוללים את קיומה של ישראל כמדינת העם היהודי. אנחנו רק אומרים שהיא לא רק מדינתו של העם היהודי, היא מדינתם גם של אנשים אחרים, מדינתם של היהודים והערבים באותה מידה. ואני חושב שהם רוצים לשלול, וזה המשפט האחרון, את זכותם של היהודים לחיות בשוויון בארץ. זה מה שהם רוצים, הם שוללים זכויות של יהודים. זכותו של כל יהודי לשאוף לשוויון, לא רק ערבי. ואני אמרתי אלף פעמים שאני מוכן להעניק שוויון ליהודים. באמת, לא. אני מוכן למרות כל ההיסטוריה, למרות כל הכאב, למרות הטרגדיה, למרות, למרות, למרות הכל, אני צופה פני עתיד ואני רוצה שגם הילדים שלי, הילדים של כל אזרח יהודי, יחיו ביחד חיים, איך אומרים, בשוויון ובחירות ובלי אפליה. לא צד תודה רבה, סמי. תודה רבה לך. טוב, תודה רבה לג'מאל. בתחילת דבריו, כשהוא דיבר על השמאל הציוני החילוני, אני זוכר באחד הדיונים גם על מדינת כל אזרחיה באוניברסיטת תל אביב, בזמנו היה איתנו פרופ' אמנון רז קרקוצקי, נונו. אז הוא אומר שמבחינת השמאל הזה, היה דבר כזה שנקרא אלוהים. אבל היה לו דבר אחד שהוא עשה בקריירה שלו, הוא הבטיח את הארץ ליהודים ומת. עכשיו אנחנו עוברים לפאדי חורי, עורך דין מעדאלה, והוא גם דוקטורנט למשפטים בהרווארד, שחוקר בדיוק את כל התסבוכות המשפטיות האלה, הסוגיות המשפטיות בענייני מדינת כל אזרחיה. חשוב, הוא כתב את העקירה לבג"ץ נגד פסילת החוק שלנו. אה, והוא זה שהוא, יפה. אנחנו כבר הגשנו? כן. יפה מאוד. עכשיו פאדי גם יגיד למה אנחנו הולכים על זה לבג"ץ. כבר מההתחלה הוא אומר, אני תגבוד בבג"ץ, תפאדל יא פאדי. טוב, אני לא אהיה מעניין כמו ג'מאל, כי הוא מספר כל מיני דברים שקורים מאחורי הקלעים בכנסת, וזה, אני אביא לכם מין כזה סקירה אפורה למדי לגבי מה בית המשפט למעשה עשה. עם uh, הקונספט הזה של מדינה יהודית ודמוקרטית. Yeah. Uh, להפתעתנו באמת לא, הרעיון של זהות חוקתית למדינה זה לא משהו ש שנכנס לחקיקה הישראלית עם קום המדינה. זה התחיל קודם כל במה שנקרא uh, עניין ירדור, uh, שבו בית המשפט למעשה פסל בפעם הראשונה בהיסטוריה מאז הקמת המדינה מפלגה, וזה עוד לפני שהכנסת בכלל חשבה על הכנסת הסמכות הזאת. בשנת 65 וחמש, מפלגה שהיא גלגול של אל-ארד, או לפחות ככה זה נתפס על ידי השלטונות, ביקשה להתמודד בכנסת, והמצע שלה בגדול באמת היה שלילה של... הזהות היהודית של המדינה. ופה בית המשפט, ועדת הבחירות המרכזית, באמת פסלה את המפלגה, והעניין הגיע לבית המשפט. בית המשפט, ברוב של שני שופטים, בעצם ניתח האם פה יש סמכות בכלל לפסול את המפלגה, כשאין חקיקה כלשהי שמאפשרת את זה. ומה שבסוף הוחלט זה שלמעשה המפלגה הזאת רוצה לחסל את המדינה. הרעיון הזה בבסיסו של, של מדינה דמוקרטית שוויונית לכולם, שמתפרשת למעשה בשיח הפוליטי הישראלי כשלילה של המדינה, כמדינתו של העם היהודי, עולה בקנה אחד על פי תפיסת שופטי הרוב שם, כ... עם רעיון של חיסול המדינה. ואי הכרה בריבונות שלה במסגרת הגבולות המוכרים שלה, שזה קצת מצחיק לדבר על גבולות מדינת ישראל, <אז> אבל זה היה ב-65', אז... ואז אנחנו מגיעים בעצם למשהו כמו 20 שנה אחרי, כשמפלגת כך התחילה לעשות... חיים, חיים כהן התנגד. חיים כהן, כן. השופט חיים כהן התנגד, אבל מהטעם היחיד שלא הייתה סמכות בחוק. לפסול רשימות. אבל עברו עשרים שנה והגיעה כך לכנסת והתחילה לנסות להעביר כל מיני חוקים גזעניים, בין היתר לשלול את האזרחות מהאוכלוסייה הפלסטינית בישראל, להפקיע אדמות, לא שזה לא נעשה אבל... ובסופו של דבר התגובה של הכנסת הייתה להסתמך על ירדור, על הפסיקה מ-20 שנה לפני, כדי לפסול את כך. ואז ב-84 אה, מגיעים לבג"ץ שוב, ואחרי שוועדת הבחירות המרכזית אה, פוסלת את כך, ובית המשפט אה, הופך את ההחלטה. עכשיו, מה מעניין פה? בית המשפט מצדיק את ההחלטה שלו בירדור, בזה שלמעשה יש פה סכנה אמיתית לקיום המדינה והסכנה הזאת של ממש אה, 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 שלילת קיום המדינה כמדינתו של העם היהודי היא למעשה חיסול המדינה אבל בפרשת כך בית המשפט למעשה אומר נכון זה מזעזע אבל זה לא עולה כדי חיסול המדינה עכשיו עד ל-85 למעשה מה שנוצר אצלנו מבחינה משפטית זה אה, תמונה מעניינת בלשון המעטה מצד אחד שלילת אה, הרעיון ש, שזו מדינה, מדינה אקסקלוסיבית לעם אחד זה חיסול של המדינה שמצדיק התערבות גם כשאין חוק שמאפשר את זה אבל מצד שני השלילה של המאפיינים הדמוקרטיים וזהותה החוקתית הדמוקרטית של המדינה זה מעין משהו מזעזע אבל שאפשר לחיות איתו ואם לא בא לכם עליו תעבירו חוק אה, וזה אני חושב האיזון שמנחה בעצם את, את, את מה שקורה בבג"ץ, את מה שקורה בכנסת, בכל, בכל מה שקשור לאיזון בין יהודית ודמוקרטית. עכשיו, אני לא אלאה אתכם בהיסטוריה הדחיקתית של אה, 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 סעיפי הפסילה בחוק יסוד הכנסת, זה התחיל כפסיל, ב-85' כפסילה של אה, מי ששולל, המפלגה ששוללת את... אה, את המדינה כמדינתו של העם היהודי, ב-2002 זה תוקן למדינה יהודית ודמוקרטית ואז בית המשפט באמת נאלץ וב-85' גם התקבל הסעיף בתקנון הכנסת שעל בסיסו נפסלה הצעתו של ג'מאל ובאמת המוטיבציה המרכזית הייתה שם לפסול הצעות של כך, של כהנא והפעם הראשונה שנעשה השימוש בסעיף של התקנון בכנסת שלפסול הצעות חוק על בסיס העילה של שלילת המדינה כמדינתו של העם היהודי זה קרה ב-2011 עם הצעות, הצעות חוק של טיבי. אבל ב-2002 הגיעה הפסילו, הפסילה של המפלגות גם בל"ד וגם רע"ם-תע"ל, וטיבי, ופסילות גם אינדיבידואליות. ושם בית המשפט נאלץ בעצם להתמודד עם הפרשנות של המונח הזה, המאוד עמום, מדינה יהודית ודמוקרטית. ופה בית המשפט למעשה קובע מעין, קודם כל הוא אומר שאין שום סתירה. זה, זה, זה שני מונחים שיכולים לחיות ביחד. בהרמוניה מלאה ו ו ומה שמעניין זה בעצם הפרשנות של מדינה יהודית. מדינה יהודית זה מדינה שמכבדת את המורשת היהודית הציונית ששומרים בה על רוב יהודי שהשבת והחגים והסמלים הם כולם יהודים ושיש שומרת על, על קשר עם, ה, עם יהודי התפוצות ולכל יהודי יש זכות אוטומטית לקבל בה מעמד ולהפוך בה לאזרח. עכשיו הרעיון הכי מעניין לי פה מכל האלמנטים האלה של ההגדרה זה בעצם באמת השמירה על הרוב היהודי. כהנא בהליכים מול, מול בשנות ה-80 אמר את מה שאני עושה אני עושה מתוך תפיסה, מתוך רצון לשמור על הרוב היהודי. יש איום דמוגרפי Uh, uh, האזרחים הערבים מתרבים uh, ו וצריך לנקוט במעשה כלשהו לשמור על רוב יהודי. עכשיו ההגדרה הזאת של, של בג"ץ היא נשענת על, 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 על זה שבעצם בסטטוס קוו הערבים הם מיעוט. אבל השאלה באמת הנשאלת ופה באמת אפשר להיכנס גם להכניס גם uh, את uh, רות גביזון uh, שמגנה ב ב צורה מאוד מרשימה על רעיון של מדינה יהודית. מה קורה בעצם כשהפלסטיני בישראל הופך להיות איום דמוגרפי? לא שהוא לא, אבל באמת איום דמוגרפי שצריך באמת לנקוט במדיניות מסוימת כדי אה, אה, לטפל בו. האם באמת אז הרעיונות של כהנא הופכים להיות משהו שהוא לא מנוגד לתפיסה של מה זה יהודי? האם בעצם התפיסה של מה זה יהודי של ברק ב-2002 זו אותה תפיסה של מה הוא יהודה, של, של, של מי הוא, מה, מה הם הערכים היהודיים של המדינה, של מה שמקודם כיום על ידי מירי רגב והממשלות הימין. כלומר, בגלל שמדובר בקונספטים מאוד גמישים ו, ונתונים ל, ל, להמון שינויי תוכן, בהתאם באמת לזייסט גייסט ולתפיסות הפוליטיות האטיות, מה שאנחנו מוצאים שבאמת המילים האלה הן באיזשהו מקום באמת ריקות מתוכן. אנחנו מוצאים את בית המשפט העליון מתייחס לאיזונים האלה בין יהודית ודמוקרטית בהתאם לאיך שהוא מוצא את התגובה הפוליטית מולו. כשהגענו עם חוק הנכבה למעשה לבית המשפט וביקשנו ממנו להגן על חופש הביטוי של האוכלוסייה הפלסטינית, בית המשפט אמר בשלות. זה לא בשל שאני אדון בזה, אבל, אבל לא, לא, לא רצה להיכנס לשאלה עצמה, ומה ששם מעניין, וזה קצת דומה למה שקורה פה, זה שבעצם העניין של חוק הנכבה זה שטיבי הציע אז בעצם את החוק שהופך את חוק הנכבה, והוא נפסל על ידי נשיאות הכנסת, כמו שקרה פה. וזה, ונוצר מצב מצחיק שבו כאילו חוקים משני צדדיו, משני צידיו של, של, של הפולמוס הפוליטי במדינה, אחד מהם לגיטימי והשני לא. וזה מביא אותי בעצם לחוק של ג'מאל. הרעיון ש ש ש שאפשר לפסול חוק מראש זה באמת לא חוק, ש לא רעיון שקיים בהרבה מדינות בעולם, לא, לא סמכות שקיימת בהרבה מדינות בעולם. בדרך כלל חוקים שלא אה, אה, עוברים ב, ב, בהצבעות בכנסת, זו הדרך היחידה בעצם לפסול אותם. אה, מה שהכנסת אה, אה, כזה אה, אה, העבירה ב-85' היה סמכות בתקנון שלה. זה לא אפילו, זה לא חוקה, זה לא חוק, זה תקנון פנימי של הכנסת שמסדיר את, את אה, אופן העבודה שלה. ובסעיף הזה בעצם התקנון <tacanon> אומר שהצעת חוק של חבר כנסת פרטי אה, או אינדיבידואל למעשה, חבר כנסת יחיד, לא, לא תוגש, לא תונח על שולחן הכנסת אם היא גזענית במהותה, וזה בעצם היה כתגובה אה, אה, לכהנא לא שהנסיבות אז דרשו זאת, אבל כמעין פשרה פנימית, ואם קוראים את הפרוטוקול של הכנסת, מבינים שזו הייתה פשרה מתוך מפלגות הימין דאז. למעשה, גם הצעת חוק ששוללת את המדינה כמדינתו של העם היהודי, לא יכולה להיות מונחת על שולחן הכנסת. עכשיו, עד היום נפסלו ארבע ארבע, ארבעה חוקים מה, מהטעם הזה. האחרונה זה ההצעה של ג'מאל. ומה שאייל ינון יושב ראש הכנסת יועץ משפטי של הכנסת שבעצם דיבר עליו כרגע ג'מאל עשה הוא פשוט לקח את מה שבית המשפט העליון קבע מה זה מדינה יהודית מדינה יהודית זה רוב יהודי מדינה יהודית זה חוק השבות מדינה יהודית זה מסורת מורשת ציונית מדינה יהודית זה חגים וזה, ועליונות העברית ועדיפות לזכויות הקולקטיביות של האוכלוסייה היהודית בישראל. לקח את האלמנטים האלה ומצא בכל סעיף וסעיף בהצעה של ג'מאל שיש שם התנגשות חזיתית. עכשיו אי אפשר להאשים את, את, את אייל, הוא, הוא עשה את העבודה שלו וזה באמת מה שבית המשפט קבע והבעיה היא בעצם בקיום הסמכות. אבל רעיון של מדינה יהודית, ואני קצת חולק פה על ג'מאל עם, עם הערבוב בין דתיות ו, וזה, אני באמת חושב שזה רעיון של עליונות אתנית. זה רעיון של עליונות אתנית. כמו שבכל מקום אחר בעולם היינו כזה קצת מזדעזעים מהרעיון של נגיד ה-white nationalists בארה״ב שמבקשים לקדם את הרעיון של לאומיות לבנה. וכזה להסדיר מחדש את הכוח הלבן בחלק מהמדינות ובאמת זה שיח שאיכשהו נקשר עם הציונות לאחרונה אם, אם ראיתם את הרעיון שהיה עם הבחור הזה שאמר שמדינת ישראל היא, היא מודל השראה ל ל ל לפרויקט של העליונות הלבנה. אז מה שאני אומר זה בעצם שמבחינה משפטית באמת ההתעסקות ברעיון של מדינה יהודית ודמוקרטית זה התעסקות עקרה שמנסה אפילו ברמה ספרותית כזה לאזן בין שני מונחים שיש בהם סתירות אינהרנטיות אבל זה לא רק מתמצה ברעיון של מפלגות וברעיון של בחירות או ב ב בהגשת הצעות חוק על ידי חברי כנסת פלסטינים. כל מערך ההבחנות שקיים במדינה על בסיס אתני, דתי, לאומי, נובע מהעובדה הזאת. כשאנחנו מדברים על דמוקרטיה במובנים הכי הכי יסודיים שלה, דמוס, העם, והדמוקרטיה הישראלית מכוננת את עצמה על הרעיון של הדמוס היהודי והפלסטינים הופכים להיות כהכרח דמוקרטי שצריך לחיות איתו על מנת להצדיק את הדמוקרטיה זה, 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 זה מייצר באמת מתח פנימי שאנחנו רואים בכל מיני מיני, חוק הלאום הוא דוגמה אחרונה, היהודים כקולקטיב והפלסטינים כאינדיבידואלים אין הדמוקרטיה חייבת לעבד את עצמה אה, אה, לדעת. זה בעצם המשפטים שבתיה, שבית המשפט במהלך אה, העשורים האחרונים השתמשו בהם כדי להצדיק את הפגיעה בזכויות של הפלסטינים. איחודי משפחות, אה, אה, חוקי, חוק הנכבה, אה, כל מיני עבירות אה, פליליות ומעצרי פייסבוק למיניהם. אה, כל אלה חוזרים בסופו של דבר שיש בהם מן הסתם גם אכיפה סלקטיבית ויחס uh, uh, שונה uh, עבור uh, אנשים שבמהותם הם מאוד דומים, uh, חוזר לעיון של מדינה יהודית. וכשאנחנו מגייסים כל הרעיונות האלה שבאמת הם לא רעיונות מקוריים, הרעיון uh, של דמוקרטיה מתגוננת, של לפסול מפלגה שמסכנת את המשטר הדמוקרטי, זה רעיון שבאמת אומץ בגרמניה אחרי מלחמת העולם השנייה. מתוך מטרה באמת לא ליפול שוב למלכודת שנפלו אליה תחת שלטון הנאצים, שעשו שימוש לרעה בהליך הדמוקרטי כדי לאיין את הדמוקרטיה, לחתור תחת הרעיון הדמוקרטי עצמו. ופה בתי המשפט, האליטות הפוליטיות, מגייסות את הרעיון הזה כדי להגן על, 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 על היהדות של המדינה. ועדיין קוראים לזה דמוקרטיה מתגוננת. בירדור, בכל מיני אה, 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 הליכים אחרים, מצדיקים את הפסילה של מפלגות, או את הסמכות מלכתחילה, ואת ההדחה של חברי כנסת עכשיו, שגם אה, אה, עלה הנושא כאילו לאחרונה, על הרעיון של דמוקרטיה מתגוננת. ו, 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 וכאילו אנשים לא, שמתעסקים בשאלות האלה לא מצליחים להבין את האבסורד שלהגיד להגיד על הצעה של ג'מאל שמגיעה בעצם למקסם עד המקסימום האפשרי את הדמוקרטיה במדינה ומתוקף דמוקרטיה מתגוננת לפסול אותה. תודה, תודה פאדי. והדוברת האחרונה שלנו היא אורלי נוי שהיא עיתונאית ומתרגמת ואוהדת את איראן עדיין במונדיאל עם השורשים הפרסיים והיא רוצה לדבר על מה יש ליהודים לחפש במדינת כל אזרחיה זאת הכותרת שהיא בחרה לדברים שלה, תפדלי אורלי. תודה ס... מה זה? באמת כשסבי שאל אותי איזה כותרת לתת לדברים, ואמרתי לו מה יש ליהודים לחפש במדינת כל אזרחיה הוא נקרע מצחוק <laughs> ובצדק כי יש באמת כלומר, במציאות מתוקנת נורמלית זאת שאלה קצת מוזרה לשאול מה יש לאזרחים לחפש במסגרת שנותנת שמבטיחה שוויון אזרחי מלא לכולם אבל אנחנו יודעים שאנחנו לא חיים במציאות נורמלית ולמעשה הרעיון הזה באמת מפחיד עד כדי כך שנעשה עליו אפילו לעלות לדיון בכנסת שזה כל כך, כל כך מטורף כש, כשחושבים עליו. כשאגב, גם באמת הזיהוי הזה שכאילו שוויון זה סוף לא של המשטר, נניח שבאמת יש איזו הצעה לשנות את המשטר הציוני, שזה דבר לגיטימי ש... אזרחים יחליטו שהם משנים את האמנה, וזה שבמדינת ישראל זה נחווה כחיסול של המדינה עצמה, זה דבר מטורף, כי זה נניח, אני, אני חושבת על הדוגמה האיראנית שקרובה יותר לליבי, גם חמאנעי עצמו, המנהיג העליון של המהפכה, לא יבין אף קריאה אופוזיציונית לשנות את המשטר, כלומר את הרפובליקה האסלאמית, כקריאה לחסל את איראן. זה, זה לא, זה, זה, המחשבה מטורפת לחלוטין, זה שהזיהוי המוחלט הזה בין המדינה למשטר. אבל זה באמת רעיון שנפסל אפילו לדיון, כשהאלטרנטיבה שהציונות מזריקה לוורידים של כולם כחלופה יחידית בעצם, זה הדמוקרט, היהודית והדמוקרטית, הרעיון של היהודית והדמוקרטית. עכשיו, באמת כיוון שכבר התייחסו פה למימדים העקרוניים, המוסריים, האתיים, הבעייתיים ב ב ב ב ב בתפיסה הזאת של היהודית, בקשר למובנה הזה של הדמוקר... היהודית והדמוקרטית, אני רוצה טיפה לדבר על, על הפרקטיקות שלה, על הצד... הפרגמטי ובאמת לומר גם איפה אני חושבת שזה פוגש את האזרחים היהודים בישראל. כאשר בעיניי, וזה מתקשר ל, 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 בדיוק לנקודה הזאת שחנה ארנדט עמדה עליו שנים לפני הקמת המדינה, שהמשמעות ברמה הפרגמטית, המשמעות המיידית וההיגיון המכונן והמסדר של, ה, של היהודית והדמוקרטית זה קודם כל מלחמה דמוגרפית. כלומר, התפיסה היא של הנדסת המרחב מבחינה גם גיאוגרפית וגם דמוגרפית, מפני שאחרת אי אפשר. ודווקא ב... במובן הזה האלמנט הדמוקרטי כאילו הופך להיות מסוכן יותר מהאלמנט היהודי במשוואה היהודית הדמוקרטית. כי אם היו אומרים, אוקיי, מדינה יהודית, וזה לא ממש מעניין אותנו אם אנחנו רוב אימויות, נשלוט בכוח הזרוע, זה, זה היה... הדמוגרפיה הפלסטינית לא הייתה הופכת לכזאת מאיימת, אבל כיוון שהיומרה היא... לקיים את היהודית גם כדמוקרטית, אז עכשיו אנחנו באמת, הפרויקט הופך להיות הפרויקט של הנדסת המרחב. <ש> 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 ואנחנו מוכרחים להנדס את המרחב באופן כזה שכל הזמן ישמור על רוב יהודי מוצק כדי שנוכל לשמור גם על פסדת הדמוקרטיה שכל כך יקרה לליבנו. עכשיו, מה המשמעויות של זה ביחס לציבור הפלסטיני? זה, זה, זה מאוד על השולחן, כן? זה למשל העובדה שבמשך יותר מ-70 שנה לא קמה עיר ערבית חדשה זאת אומרת, זאת נלחמה דמוגרפית. החסימה של הפיתוח כ כלוחמה דמוגרפית, אגב, העיר היחידה שכן קמה, רהט, היא כמובן קמה בדיוק מאותן הסיבות. כלומר, בדיוק מהסיבה של הנדסת המרחב ואיך מגבילים את מרחב המחיה של האוכלוסייה הבדואית. כן, כן, הג'נטיפיקציה בסוף מגיעה לכל מקום, אפילו ל... וזה כמובן, זה דברים שפאדי עמד אליהם אה, אה, איחוד משפחות. זה, זה, אם מסתכלים מעבר ל, לשטחי 48, אז זה מה שקרה היום בחאן אל-אחמר, כן? זה הטיהורים האתניים אה, המתמשכים אה, ב, בשטחי C. אה, אה, הפרויקט הציוני הוא פרויקט של ניהול מחדש של המרחב אה, מבחינת הנוכחות הדמוגרפית. אלא שברגע שהדבר הזה הופך להיות כלי לא רק לגיטימי, אלא כמעט הכלי המנסח של המשטר, של השלטון, הוא לא עוצר כמובן בקבוצת אוכלוסייה אחת, למרות שהם היעד המרכזי, ואין שום ספק שהאוכלוסייה הפלסטינית היא היעד המרכזי של, של, של האידיאולוגיה הזאת או של הפרקטיקה הזאת, אבל ברגע שהכלי נמצא הוא מהר מאוד אה, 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 נכנס לשימוש גם ביחס לאוכלוסיות אחרות. עכשיו, אנחנו כמובן ראינו את זה ביחס, אנחנו רואים את זה בגישה של הממשלה למבקשי המקלט. איזה סיבה בעולם יש לעובדה שמדינת מהגרים אין לה שום מנגנון שמסדיר בכלל הגירה, פליטות, בקשת מקלט, אלא אם כן אם אתה יהודי? זה, זה, זה בדיוק על המקום הזה של, של האימה. הדמוגרפית, אפשר לחשוב ש-30 אלף מקשי מקלט היו משנים פה את המאזן הדמוגרפי, אז לא משנה, זאת אומרת, זה ה... כן, ואו, והנה אנחנו מגיעים לצבע, ואז באמת, זה לא... זה לא... ובדיוק, וזה לא נעצר, וזה אני חושבת שהציבור היהודי לא מספיק ער לעובדה הזאת, כמה הכלי הזה, שכאילו... באמנה הזאת של היהודית והדמוקרטית, האזרחים, אנחנו האזרחים התפרקנו מכל כך הרבה אה, אה, כוח אה, אזרחי שלנו לטובת, ה, אה, אה, כדי לאפשר ל, ל, למדינה ליישם את, ה, את הפרקטיקה הזאת, כי זה מגיע מהר מאוד גם לאוכלוסייה היהודית עצמה. אם הפרויקט, זאת אומרת, אם, אם ההבנה היא... אה, הבנת המרחב היא שזה משהו שהוא נתון למניפולציה, נתון לארגון מחדש, אה, והתפיסה היא אה, ארץ ללא עם, כלומר אנחנו בכלל, ומתחילה מסתכלים על זה כעל איזה לוח חלק, שעכשיו הפרויקט הקולוניאלי הלבן מגיע להסדיר עליו את אה, אה, קוביות המשחק. אז גם ה... אז החזון שלו לגבי איך הלוח הזה בסופו של דבר צריך להיראות חורג הרבה מעבר לרק אם פלסטינים כן או לא. גם ביחס ליהודים עצמם יש לפרויקט הזה חזון מאוד ברור, או תמונה מאוד ברורה של איך הפרויקט הזה צריך להיראות בסופו של דבר, כשהדימוי הוא הדימוי של אהוד ברק של וילה בג'ונגל. כלומר, אנחנו רוצים את הווילה הלבנה שלנו בג'ונגל, וככל שבאמת עם השנים נפתחו הפרוטוקולים של דיוני הממשלה בתחילת שנות, שנות החמישים לקראת ההבאה של יהודי המזרח, יהודים מארצות ערב והאסלאם לארץ. העוצמה שבה, זאת אומרת, חריקת השיניים שבה הביאו את היהודים, מפני שהם עצמם כמובן היו לכודים במלכודת, במלכודת הציונית, כן? אם הלאומיות היהודית היא המפתח, היא מפתח, המפתח לדלת, אז כמובן שאי אפשר ל... להשאיר יהודים בחוץ, אבל כן ניסו, והסלקציות שעברו וכולי. זאת אומרת, ה ה ושוב, זה חוזר לתפיסה הזאת של, של הנדסת המרחב. זה לא עוצר עם הפלסטינים. יש לרעיון, לפרויקט הלבן הציוני רעיון מאוד, מאוד מאוד ברור, גם איך הוא רוצה להנדס את המרחב ביחס לאוכלוסייה היהודית עצמה. זה, וזה לא רק את מי מביאים ואת מי לא, זה גם מה עושים איתם כאן, וזה שימוש בכלי השני החשוב שיש למדינה כדי לעשות את ההינדוס מחדש הזה, שזה קרקעות. ו ו ו ו ולכן אנשי גבעת עמל עד היום צריכים להילחם על הבתים שלהם, בעוד שהמקורבים לצלחת, והם קיבלו מיד את האפשרות לרכוש... בעלות על הקרקעות שלהם. כי, כי שוב, זאת אומרת, זה, ברגע ש, שיש, שהמניפולציות שה, האלה הם חלק לגיטימי מההתנהלות השלטונית והאזרחים נותנים לשלטון את הלגיטימציה הזאת, אז כולם כבר נכנסים בתוך, לתוך המשחק. כשזה נעשה... כשחלק מהמשחק הזה זה היהודית והדמוקרטית, כשהיהודית הופכת להיות למסננת, כלומר, היהדות עצמה מקבלת את התפקיד הזה של שומרת הסף בעצם, של מדינת הלאום היהודית. ופה אני מאוד מסכימה עם דברים שאמר ג'מאל בנגיעה, זה חדשות רעות מאוד. גם ליהדות עצמה, מפני שאם התפקיד שלה עכשיו היא להיות שומרת הסף, היא צריכה להיות המסננת הכי הכי צפופה שהיא יכולה להיות, כי זה התפקיד שלה כרגע, למנוע כמה שיותר, או להיות שומרת סף מאוד מאוד קשוחה. וזה כופה על היהדות, וכמובן שאז מי שמקבל את המפתחות של, של מי מגדיר בכלל, מי מנסח את היהדות במובן הלאומי שלה, או, או מי ש... מי הוא זה שמורשה לתת את חותמת הכשרות בשם היהדות לצרכים הלאומיים של המדינה? מובן שזה חייב להיות הגופים הכי שמרנים, הכי קפואים, הכי אורתודוקסים, הכי מחמירים. והמדינה ממלכדת באופן כזה גם את היהדות עצמה במקום שכמי ש... כ... שהזהות היהודית מאוד מאוד יקרה לליבה היא אסונית בעיניי לחוסר האפשרות של באמת של היהדות להיות משהו אחר, פורצת, מתפתחת, מתעדכנת וכולי. היא לא יכולה לעשות את זה כל עוד היא לפותה בתוך המקום הזה של שומרת הסף של מדינת הלאום היהודית. אבל מרגע שבאמת את ה... את המפתחות של ההגדרה היהודית לצרכים הלאומיים של המדינה, מקבל החלק או הפלג הקפוא והשמרני ביותר, האורתודוקסי ביותר, בתוך העולם היהודי, אז אנחנו ממשיכים לראות את המחירים שקבוצות יהודיות אחרות משלמות. <אח> קהילת יוצאי אתיופיה כמובן, שאגב גם כמובן מעכבים בכלל את ההבאה שלהם לארץ, ואז כאן הם בכלל, ואתם מובאים מסיבות של המלחמה הדמוגרפית בפלסטינים, אבל מרגע שהם פה, היחס אליהם היא היחס, היא, זה, היא היחס של מי שיש לו את, את היכולת לנסח את העמדה הזאת של המדינה ביחס לקבוצות יהודיות, שזה שוב ה ה ה ה ה הקצה השמרני ביותר בתוך העולם היהודי. ואז זורקים תרומות דם שלהם, ואז אה, אה, יין שהם נוגעים בו הופך להיות יין נסך, ו, ו, והוא לא כשר אה, לברכה וכולי. אה, אותו דבר קורה כמובן עם אה, אה, יוצאי ברית המועצות לשעבר, כן? עלייה של כמיליון איש הגירה אה, של אה, אה, ארצה, של כמיליון בני אדם מתוך... אותה תפיסה של מלחמה דמוגרפית רק בהיותם לא ערבים, זאת אומרת הם קודם כל לא ערבים והם לבנים, אז זה מצוין, זה משרת אותנו, אבל כשהם פה, יש עוד, הציונות את עצ... מלכדה את עצמה בתוך החתונה הקתולית הזאת עם, ה... עם היהדות השמרנית, האורתודוקסית ביותר, שאז הם יכולים פתאום למצוא את עצמם לא מורשים להינשא ולעבור גיור לחומרה ולהיקבר מחוץ לגדר. גם אם, אגב, אם הם נהרגים במהלך שירות צבאי, שזה פשוט מטורף לחלוטין, של הצרכים האלה הם בסדר גמור, אבל אם, מהרגע שהם מתים, הם פתאום עוברים ל, ל, לטיפול הרבנות, ואז היהדות שלהם מוטלת בספק. אז אני... כן. עכשיו, ואני מסיימת בזה, מה, מה ש... זאת אומרת, השורה התחתונה שאני רוצה לומר זה שהלוואי והיינו באמת במציאות שבה הרעיון של שוויון היה מספיק כדי לשכנע בני אדם שזה הדבר ההגון והנכון להוריש לילדינו חברה שהיא, שהיא, שהיא שוויונית, אבל... בעיניי מעבר לערך השוויון, הרי, הא, הא, אולי האלמנט המשמעותי ביותר שמדינת כל אזרחיה אה, מכניס או מנסה להכניס לשיח הפוליטי הישראלי זה את רעיון האזרחות. וכמה ברגע שאנחנו כאזרחים מתפרקים אה, מההגנות שאזרחות איתנה ושוויונית מקנה לנו לטובת ההזיה הלאומנית הזאת שהיא מסכנת אותנו ומפקירה אותנו ברמות כאלה ואחרות. אגב, גם ליהודים אין, אין הגנה, כמו הדמויות שנתתי, ולמשל הפעילי BDS יהודים שגם כן פתאום נמצאים על הכוונת. זאת אומרת, ההגנות גם כיהודים הן הגנות חלשות מאוד, ודאי שהן לא יכולות להשתוות להגנה שמעמד אזרחי איתן מקנה לנו בתור אזרחים, והדבר הזה שבשביל ההזיה הזאת, או הפריבילגיות, חלקן האמיתיות מאוד, אבל חלקן מדומיינות שהיהודית והדמוקרטית מציעה לנו, אנחנו פתאום מוכנים כאילו למסור הרבה מאוד מההגנות האזרחית, מההגנות ששוב, שתפיסה אזרחית עמוקה יכולה לספק, ומעבירים את הסמכויות האלה ואת הכוח הזה לשלטון שאנחנו כאזרחים אמורים לבקר אותו כל הזמן, ובעצם לרצות שהכיוון זרימת הכוח יהיה הפוך, כמה שיותר כוח לספירה האזרחית עצמה, וכמה אנחנו לא, לא כמה אין תפיסה אזרחית בכלל, הבנה של מה זה מעמד, אזרחי בשביל ההרפתקה הזאת או ההזיה הזאת של, של היהודית והדמוקרטית. טוב, תודה רבה לאורלי. אתם יודעים, במהלך ה... כל ההרצאות היו כל מיני הערות שהצחיקו ש... את המשתתפים. יש איזושהי אמירה בערבית שאומרת, ש... שרול בליאת מה יודחק. הגרועה שבצרות היא זאת שמצחיקה אותך. כן, כי אין לך מה לעשות. מה הבא, חלאס, אין לך מה לעשות, אתה צוחק, אין לך ברירה. מה, מאחרי הקמתה, 70 שנה אחרי הקמתה של מדינה שמתיימרת להיות דמוקרטית. לב הדיון הוא על נושא מאוד פשוטי, שזה שוויון. שוויון, אה? זה לא... כאילו שאי אפשר, אי אפשר לדמיין דמוקרטיה בלי זה. זה דבר שמביא אותך, לא, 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 אני לא, לא להיות חסר יכולת להגיש חוק. וכל מיני דיונים מסורבלים משפטיים שאתה לא מבין למה, למה שופטים אומרים דברים כאלו בכלל זה דבר בסיסי ביותר. טוב, בקשר <coughs> לישיבה בכנסת ובכלל לשאלת ההשתתפות בפרלמנט אני חושב שיש מסורת של השמאל במאה ה-20 מאוד עשירה בנושא הזה ויש הרבה מה להגיד לכאן ולכאן. יש מחיר שאתה משלם כשאתה הולך לכנסת, אין לי ספק. אבל זה, איך אומרים, רק צד אחד. זה שאתה יושב שם, באיזשהו מקום אתה נותן לגיטימציה וכולי וכולי, וזו שאלה שמתלבטים בה. זה לא אנחנו, אנחנו לא ממציאים את הגלגל בנושא הזה. זה היה הוויכוחים ב... ברוסיה בתחילת המאה ואחר כך ויכוחים במקומות אחרים. גם במדינות ערביות תמיד יש ויכוחים בשמאל, במרוקו, במצרים, ב... במקומות אחרים, להשתתף גם ב... בירדן. להשתתף או לא להשתתף זו שאלה כבדה. אני רואה שאנחנו, אני חושב ש... בבחינה עניינית צריך להשתתף. למה? וזה בקצרה, כי אני חושב שצריך לער... לעשות דיון שלם על זה, אבל להגיד לך שניים-שלושה שני, שני, משפטים. אחד, שים לב, אני ציטטתי את טליה ששון את הסיפור, זה, איך אומרים, היה נקודה מבחינתי. היא אומרת, תעשו את זה מחוץ לכנסת, לא אכפת לי. אבל שאתם תבואו לכנסת ותנצלו את הבנה של הכנסת ותביאו את הרעיון הזה בתוך הכנסת, זה אני לא רוצה. כלומר, דווקא הכניסה לכנסת, ואני חושב שטרוצקי אמר את זה, אם מותר לצטט אותו כאן, אני לא יודע, שאמר, השאלה, לא אם אתה הולך לפרלמנט, השאלה מה אתה עושה בפרלמנט. כמובן, הצעות שלו היו לא, לא פשוטות. אבל אני לא, לא רוצה אפילו להזכיר אותן. השאלה, מה אתה עושה בפרלמנט? ואני חושב שאנחנו עושים, איך אומרים, הפוך על הפוך, אנחנו אה, אה, מנסים אה, אה, לנצל את הבמה הזאת כדי להעביר מסרים, אנחנו מצליחים, אני לכם, אני יכול להביא לך הרבה דוגמאות, אחת מהן למשל, רק בתור דוגמה שתבין את הראש שלנו. לא, בסדר, חשוב, זו שאלה שמתלבטים בה, שואלים אותה הרבה, אז כדאי שלהגיד הנה הסיפור של מרמרה, שעלתה חברת הכנסת חנין זועבי, והיו אחרים, שייח' ראאד סלאח, והיו... במי התעניינו? איפה הייתה הבעיה? עם חנין זועבי, השאר זה לא עניין אותה. לא הייתה... בגלל, דווקא בגלל שהיא חברת כנסת. ואני יכול להביא לך אלף דוגמאות כאלה, אז אתה, השאלה, לא אם אתה בכנסת, אלא אם אתה, מה אתה עושה בכנסת. אני רק רוצה להגיד משהו על מדינה יהודית ודמוקרטית. תראו, בואו נעמיד את הדברים בצורה הכי... כפי שהם. מה אני מקבל? איזה מסר אני מקבל מהפוליטיקאים הישראלים, מהממסד הישראלי, מהעיתונות הישראלית? אומרים לי, זו מדינה דמוקרטית, יש לך זכויות אזרח. אתה יכול לבחור, להיבחר, יש לך זכויות אזרח, כי זו מדינה דמוקרטית. אבל, יש לך זכויות. אבל אנחנו חייבים לשלול את זכויותיך, כי זו מדינה יהודית. כלומר, בשם היהדות הם דופקים אותי. בשם היהדות הם עושים את כל העוולות. בשם היהדות, אני אמרתי להם, אתם מוציאים דיבה ליהדות, <laughs> כי אתם מדכאים אותי, אומרים לי, יש לי זכויות בשם הדמוקרטיה. אבל אתם צריכים להפקיע את הקרקעות שלי, למנוע ממני זכויות אדם, זה בשם היהדות. זו המשוואה, אה, אה, זכויות בשם הדמוקרטית ושלילת זכויות בשם היהדות. זו המשוואה האמיתית, ואני יכול להביא לכם אותה, וגם כולל אפילו את פסילת החוק הזה. מה, כי זו מדינה, נכון, מדינה דמוקרטית, אתה יכול להציע כל חוק, אבל יש גבול, כי זו מדינה יהודית, אתה לא יכול להציע כל חוק דמוקרטי. אז זה, זה, זה הפרדוקס, וזה צריך, אני חושב שאני, איך אומרים, אני יודע שהם מעוותים ומשתמשים ב, ב, ביהדות, שזה דת, מסורת עתיקה, ו, ו, ואני לא רוצה להגיד לכם מה אני חושב עליה, אני חושב שמבחינתי יש הרבה מה ללמוד, ויש הרבה מה... מה, איך אומרים, התרומה שלה לתרבות האנושית היא בלתי, בלתי מוגבלת ואפשר בתוך היהדות ומתוך היהדות לבנות תפיסת עולם, איך אומרים, מתקדמת, עם זכויות אדם וכולי. אני לא קונה את הסיפור הזה שהם מדברים בשם ההיא אני אומר להם, הציונות היא נגד היהדות. אני אגיד לכם עד כמה הציונות היא נגד היהדות. אני אומר להם, אתם מטורפים. תן לי רק להגיד את המשפט הזה. אתם, אתם, אתם נגד היהדות. איך אתם חוגגים? אני אמרתי את זה בבית הזה, ואני אומר בבית uh, רוזה לקסנבורג, ואני חוזר את זה. יש, דבר, יש דברים שאיך אומרים? אני לא מסוגל לתפוס. איך אתם חוגגים את הריסת יהדות בבל שקיימת שלושת אלפים שנה? אתם צריכים לבכות על זה. איזה מין זלזול בהיסטוריה היהודית. איך אתם חוגגים את הריסת יהדות תימן שקיימת שלושת אלפים שנה, עם מסורת אדירה, עם תרומה אדירה? איך אתם חוגגים את זה? איך אתם שמחים? הציונות היא נגד היהדות, היא נגד... היא מוחקת את ההיסטוריה היהודית כולה, היא פרויקט אינסטרומנטלי לעשות את ה... מה שהם חושבים, זה, זה, זה מטורף. <אח> היחס שלהם אל איך, אומרים אנחנו הצלחנו להרוס את יהדות בבר, איזה, מין... <אח> איזה מין חגיגה, וגם הבעיה שלי שגם יהודים עיראקים רוקדים רוק, איתם בשמחה הזאת, ויהודים תימנים אני אומר להם אתם מטורפים אתם רוקדים על הקבר של עצמכם. טוב, לא ענית על השאלה שלה, אבל אני אענה לגבי הפלסטינים בשטחים. אה, הצעת החוק, אז אני אוקיי, רק אגיד לה שני משפטים. הצעת החוק מתייחסת, היא קצת מורכבת. אני, כי, והמורכבות שלה, קודם כל, בהצעת החוק, מי שיקרא אותה אין את המילה ישראל. איזה שיגע אותם. אין את המילה. מדבר על מדינה. מדינה שיש בה שוויון כך וכך, ומדינה, מדינה, מדינה. לכן אנחנו במצע של בל"ד, יש איזה משפט חתרני, שאנחנו כתבנו אותו, שמדינת כל אזרחיה בעינינו היא הבסיס ליחסים העתידיים לטווח הרחוק, במצע של בל"ד שאני כתבתי אותו אנחנו כתבנו שזה המסד של היחסים בין שני העמים צריך להיות היחס היחידי ולכן זה אני לא יודע איזה מדינה תהיה מדינה אחת מדינה שתי מדינות אני חושב שגם אם תהיה עם שתי מדינות המדינה הפלסטינית צריכה להיות מדינת כל אזרחיה אני מוכן להציע להם אותו מצע לא, כי, כי כל הזמן הם שואלים אותי את השאלה הזאת, אני רוצה שמדינה פלסטינית תהיה מדינת כל אזרחיה, נקודה. אותו דבר, כלומר, אותן עקרונות שיש כאן צריכים להיות בכל מקום, זה לא, אני, גם במצע של בל"ד יש זכויות מיעוט, מה שאני דורש פה אני דרשתי לכל מיעוט ב, במזרח התיכון, גם במדינות הערביות, זה תפיסת העולם שלנו. אבל אין, יח, חוץ מזה שיש משפט שמה, שאני חושב שזה שגע אותם עוד, עוד יותר, שמי שמגיע לארץ על פי החלטות האו"ם יקבל אזרחות. כלומר, אם פליט מגיע לארץ, על פי החלטות האו"ם יקבל אזרחות. ולכן <אח> זה היחס היחידי. העניין האחר, אנחנו חשבנו, דרך אגב, שלא הכנסת צריכה לקבוע את הפתרון, כי זה החוק הבינלאומי וזה שאלה אחרת, זה לא, זה לא פתרון לסכסוך, בוא נגיד ככה, ההצעה. ההצעה היא מציעה מודל של איך מדינה צריכה להיראות. אני, אני אשיב לך ממש בקצרה. Uh, השאלה המשפטית פה היא לא שאלה מסובכת. יש סמכות בתוך תקנון הכנסת שלמעשה uh, מבקש לגבור על הזכויות של חברי הכנסת, שהן זכויות שנובעות בעצם מהנורמות חוקתיות uh, וזה יוצר לדעתנו אבסורד מסוים. Uh, לפי המשפט הישראלי אין זכות יסוד לחבר הכנסת להציע הצעות חוק. ההחלטה שמאפשרים לחבר כנסת ליחיד uh, להגיש הצעת חוק פרטית, אם ההצעה הזאת הייתה מוגשת על ידי הממשלה, הייתה, לא הייתה סמכות לנשיאות הכנסת לפסול אותה. הסמכות פסילה נוגעת רק להצעות חוק של חברי כנסת פר uh, יחידים שמגישים, או בעצם הצ הצעות חוק פרטיות. ובמצב וב� הזה, בעצם בית המשפט כבר uh, אמר כמה פעמים שאין זכות יסוד כזאת. וזה שהכנסת החליטה לתת בתקנון שלה את הזכות להציע הצעות פרטיות, היא יכולה גם להגביל אותה. ועם זה אנחנו מתווכחים. עם השאלה אם באמת הכנסת מוסמכת להגביל את חופש הביטוי שלו. אם הכנסת מוסמכת לערוך לה, את, את מבחן התוכן הזה לגבי הצעות חוק. וגם בחלק השני של הטיעון זה למעשה לגבי הסבירות. ו של ההחלטה, אנחנו אומרים, גם אם הסעיף הזה בתקנון נשאר, הרי הוא לא שולל את המדינה כמדינתו של העם היהודי, הוא פשוט אומר שזה לא באופן אקסקלוסיבי מדינתו של העם היהודי, יש עוד עם שזה, שזו גם מדינתו. כל הצעת חוק, גם של הרשימה המשותפת, תהיה פרטית. הצעה פרטית זה הצעה לא ממשלתית או הצעה לא מוועדה של הכנסת. אנחנו נעשה עוד... סבב שתיים שלוש. אז לפני משהו כמו 26 וחצי שנים היה לי את הכבוד לשבת בחדר אפוף עשן ברחוב כורש בירושלים ולראות אותך ג'מאל ואחרים מנסחים בפעם הראשונה שמים בכתב בעברית בעצם את הגרסה הראשונה של הצעת החוק הזאת. שהיא הייתה בעצם התעודת זהות הקטנה הזאת של ברית שוויון, שהפכה לימים בגלגול אחר לאיכשהו למצע של בל"ד, שמתגלגלת באיזשהו אופן בגרסה דומה להצעת החוק הזאת. אז עברו, זה בעצם הדפיסו, הורדנו את זה לדפוס ביוני, ו... סליחה, 1992, תשע אז זה כבר 26 שנה, מה נשתנה? אתה לא לבד שם, אבל לא. זה, זה כבר, זה נמצא, כתוב, זה נמצא במרחב, זה נמצא בשיח לא, כבר חצ רבע מאה, ודברים מאוד השתנו. אז זה מעניין להבין את זה גם בפרספקטיבה של משהו שהוא קיים, שאולי הוא קצת התנפח, אחר כך הוא הצטמצם, עכשיו זה עולה מחדש, יש בו המון אנשים בחדר שאני לא מכירה, שלא היו בחדר הפופה הפופשן הזה, אז זה מעניין בפרספקטיבה היסטורית. קודם שני דברים השתנו, אני הפסקתי לעשן. השמאל לא מעשן בדיונים. אני, לא, לא, אני, אני הפסקתי לעשן, זה אחד הדברים, וגם עבר זמן רב. הרעיון היה קיים, אני חושב שהפעם הראשונה שהוצעה מצע של מדינת כל אזרחי ההצעה של הליגה לשחרור לאומי, הקומוניסטים הערבים, 1946, הביאו מצע, אבל הפוך, שאומר שהם... פלסטין היא מדינה דמוקרטית לכל... לכל אזרחיה שיש בו זכויות תרבותיות למיעוט ופוליטיות למיעוט היהודי. 1946, אחר כך בעקבות נאום גרומיקו 1947 הם אמרו שתי מדינות. זה בלילה לאחת הם שינו את הדעה שלהם. מצפן בשנות ה-60 כבר, המוקדמות דיברו על מדינת כל אזרחיה ואחר כך חיים הנגבי המנוח. כשהיה נכנס למתקדמת, הוא הביא את הרעיון הזה איתו, והוא נכנס למצע של המתקדמת. כשהתחלנו את ברית שוויון, גם היה חלק מהמצע. אבל מי שהפך את זה לפרויקט פוליטי והכניס את זה לשיח הזה, זה היה בעיקר עזמי בשארה ו... ותנועת בל"ד. אין ספק שהרעיון גובש. גם ברית שוויון לא המציאה את הרעיון הזה. הוא היה קודם. השאלה אם אתה הופך את הרעיון הזה ל, ל, לכלי פוליטי או הופך אותו לרעיון פוליטי, ככה זה החיים, אז אנחנו, אני, אני חושב שהוא היה כל כך חשוב שעד לפני חודשיים הוא היה חלק מתוכנית הלימודים של האזרחות בארץ, והבנט מחק אותו לגמרי. כמו שמחקו את נכבה מהספרי הלימוד, אי, עכשיו מחקו את מדינת כל אזרחיה, כי אמרו שיש מודל והצעה, כי זה הצעה יקדה בשוק, אין הצעה אחרת. לא יש... <אז> מספרי האזרחות את מדינת כל אזרחיה. קודם אמרו שיש רעיון שהמדינה תהיה לכל האזרחים וזה, מדינה, כאילו יש... יש שני רעיונות, אחד דובר, הוזכר השם הזה, לא בהפרטה, אבל אומרים שיש כאלה שטוענים שהמדינה צריכה להיות מדינת כל אזרחיה. בספרי האזרחות. היה קיים, ונמחק, ונמחק. לא, אין אותו בבגרות עכשיו, כן. כן, אני אומר לך, אין אותו בספר, זה מה שאני אומר. מחקו אותו מהספר. ואני חושב... מה שנשתנה, שפתרון שתי המדינות נראה שהולך למות וצריך לערוך דיון מחדש, לכן בכתיבת הצעת החוק אנחנו היינו קצת זהירים אם לדבר בלשון הזאת ולכן לא דיברנו על, דיברנו על מדינה ככה בלי להיכנס לזה כי חשבנו שאולי זה יהיה תקף אלא כמסד לרעיון של מדינה דו-לאומית, אני לא יודע מתי זה יהיה בשל. אנחנו צריכים לקיים דיונים בנושא הזה. זה דבר לא עדיין, איך אומרים, זה לא מצע פוליטי שלנו היום. <laughs> יכול להיות שזה יעשה, אני לא, לא שולל את זה. בעקבות, מה זה? תורת השלבים. לא, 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 לא תורת השלבים, לא, זה, זה לא עניין. בכל מקרה, תורת השלבים זה לא רע, דרך אגב. זה לא דבר מגונה. אבל uh, בסופו של דבר יש תובנות שאנחנו מתחילים להגיע אליהן. Uh, אחת מהן, uh, שאני לא חושב שיהיה הסדר בארץ ויהיה שוויון ויהיה בלי uh, כל עוד יש הגמוניה ציונית. לא כל עוד יש ציונות, דרך אגב, שיהיו אנשים שיישבו שהם ציונים וזה, זה, זה בסדר. הבעיה היא הגמוניה והשליטה. Uh, ואם וה... לחזור לכאן, ארנט, peoplehood not statehood. בואו נדבר, אני יצאתי למוסי רז, בואו נדבר, peoplehood not statehood, state, לשניים, אבל peoplehood and peoplehood, ואני חושב שגם ברמה הפלסטינית, eh, צריך לדבר על peoplehood, זו שאלה אחרת, כי statehood עכשיו עומד בניגוד ל-peeplehood פלסטיני, זו שאלה קשה מאוד. אני, אנחנו כעם פלסטיני צריכים להכריע, רוצים מדינה או רוצים עם. וזו שאלה שצריך, אתה רוצה מדינה פלסטינית, אתה בעצם מפצל את העם, וזו שאלה לא, לא פשוטה. אני, אני כסטודנט להיסטוריה, ובגלל שג'מאל החזיר אותנו לחנה ארנדט, אני חושב שזו נקודה טובה לסיים בה את הדיון. אני בטוח שיש עוד שאלות והערות, ו, ואפשר היה לה, אני להמשיך עם זה יותר, אבל אנחנו פשוט... בטח אנשים גם עייפים והזמן קצת מאוחר. אני מודה שוב לקרן רוזה לוקסמבורג ולצפריר על, ה, על המקום ועל הבמה ועל האפשרות לנהל פה דיון. אנחנו נמשיך כמו, כמו שאנחנו רוצים פעם בחודש, חודשיים, שלושה, מה שאנחנו יכולים לנהל דיונים על הנושאים החשובים ברמה הפוליטית, איך שאנחנו תופסים אותם. ואני רוצה להודות לכם על זה שבאתם ועשיתם את המאמץ. ואנחנו בחרנו יום שאין בו מונדיאל, גם זה אנחנו חשבנו על העניין, <laughs> <laughs> ותודה.